כוכב בסוכה, כתבה ריקי זקן. מבעד לסכך של הסוכה מציצים כוכבים, וכוכב אחד חודר לסוכה, לבפנים. יושב בן רימון לביני, מספר סיפור על עננים. שם בשמיים, אומר הכוכב, ישנו שטח רחב. אשר לשם אפות כל המשאלות, בקש אחת בערב חג סוכות. ואני בסוכה מביט אל הסכך, היא מבקש בקול, יחשבו זה מגוחך. והכוכב מדגדג אותי ואת הרימון לידי, רק אנה ברך את סוכתי. עשה שתמיד הכל יצחיק אותי. ואשאר סוכתי איתנה בזו השנה. שהרוח יבוא לא יעיף את הסכך, וברוך בואך כוכב.